מה קורה אנשים, קוראים לי אדם הרפז, אני אראה לכם עוד משחק באירולי. המשחק פשוט עוד לא התחיל ונתקע לי המחשב לגמרי, כנראה בגלל התוכנה שאני מקליט. אני גם צריך לעשות פה שיחה, אני משחק פה עם ניב. יאללה, שהמשחק יעלה. התחלנו, תיכנס מהר. אני לחצתי פליי ישר, אני מקליט עדיין, התחלתי מההתחלה. סבבה, אתה בפולו עליי, אל תדאג. העיקר שאין לי חרא טאלנט. בוא נראה מה לקחת. לא לקחת. או יופי, רק שלא נגיע לארבע, כי אז הוא ייקח רמה, הוא ייקח טאלנט. כן. אנחנו רק התחלנו, עכשיו המיליונים באו. טוב. איך אני שונא שזה קורה? לא, גז לא אחורה. גז לא, גז לא, אחורה, גז לא. אני לא שם. גז לא, מה הוא עושה? מה הוא עושה? טוב, הם נותנים אותו, הוא פשוט בורח לכיוון ההפוך ממני. אל תהרוג אותי, תעשה לי טובה. תתאבד. תראו, תפיידר ריפורט. מתתי? כן, מתת. נו, איזה מעצבן זה. פשוט רצת לכיוון שלהם. מדווח עליו, לפני שהוא חוזר. לא, לא, הוא חוזר אליי. אתה? לא, אני עדיין לא פה, המשחק מראה לי את המסך טעינה עדיין. הם עושים לנו פה את הגייט אם אני לא יוצא עליהם. לא, גסלור, גסלור? לא, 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 אתה, שר. קיצר הבא. אני מחכה שתתחבר. יאללה, קדימה, גסלור, אתה יכול לעשות את זה. רגע, עוד דקה, עוד דקה ומשהו, זה עולה, יורד המספרים. אני כאילו רואה את זה שזה טוען. סבבה. אני פה מנסה לשמור עליך, כמה שיותר בגייט. אני רואה אדום. משהו אדום, כן, you have been dying. כן. מישהו הרג אותי. עוד פעם מתתי? לא, לא, לא מתתי עוד פעם. אוקיי, אז הוא רק מעלה את המוות הקודם. אוקיי, אני אמור לחזור עכשיו. אוקיי, סבבה, אז אני לא צריך להגן עליך יותר. לא, יש לי 0-0 בשניות ועדיין לא חזרתי, כאילו. כבליזרד. עדיף שתעשה, אולי... What the fuck? טוב, בסדר, חשבתי יש לי משהו אחר, נבהלתי. הוא בחר לי פצצה, אז אני הולך על קומבו, מה אני אעשה? אאוץ'. תקשיב, אני לא מאופס, אני לא יודע מה קורה, כאילו. אני בא, שתי דקות עברו מהמשחק. דווקא לך סטן. רגע, אני בא. אני אשים פה את זה, אשים פה את זה. תעלה למעלה בינתיים. בחרתי את זה? בחרתי את הדבר הזה? מה? יש לי בחירה מחורבנת, כאילו, יש לי איזה טאלנט ברמה 4 שלא רציתי. רוב הסיכויים אני אמות פה, כי אני עדיין לא מפוקס מה השם שלי בכלל. אוקיי, סבבה, לא נורא נפתח. לא, אני לא יודע אפילו מה זה הטאלנט הזה בכלל. בוא נראה מה לקחת. מה זה טאלנט 4? 4, ה-D הזה. אנמי. אני לא יודע אם לחצתי עליו פיזי. אה? מה? אתה מקוטע. כשאתה שובר דברים, את המכונות שלך, אז יוצא לך דבר כזה? של מנה? אוקיי, אז אני מקבל מנה? כן, אתה מקבל מנה אם אתה הורג מיליון ויש לך כאילו. כאילו, זה פעם ביוצא. זה יופי, הפסדנו רמה שלמה. טוב, אני עדיין לא מאופס, אני אלך למטה. עדיף את הסקנד. אני לא יודע אם אני יכול עם הטאלנט המקורבן הזה. רוב הסיכויים אני לא יכול, אבל ננסה. מה הטאלנט? טוב, אני מקווה שאני אספיק לקחת את זה בזמן. לא, אל תרפא, אני אעשה ריטריט נראה לי. שוברים אותה למטה. אפילו לא פאונטן, אני פשוט אעשה ריטריט. אוי, לאגים קצת? טוב, אוקיי, אני בא למעלה. טוב, יאללה, באתי. קצת, אוי, פשוט עשה לו חצי נזק. למה לי? למה לי? בא למטר לידך, תן לה בראש. טוב, קבל, קבל. תשני את זה. לא, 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 אם הייתם זה עושים פה.
לא, לא, בסדר, אנחנו... עוד שנייה הוא חוזר, עוד שנייה ה-ITC חוזר. או, פאק. עוד שנייה אני מת. רציתי שהוא יעמוד בפנים, אבל הצלחתי להכניס מישהו אחר רק. לא, אני משחק היום ונורא, אני עדיין לא מתאושש מהשטויות האלה. אוקיי, נחזור, נחזור. הוא פה. הוא פה, הוא בתוך השיח. בסדר, קנית קצת זמן, הוא בזבז שריון עליו. הקמפ שלי באמצע עשה קצת עבודה, ואנחנו הפסדנו שני רמות ושתי טריביוטים. לא נורא. אנחנו עדיין יכולים לחזור. לא, ברור, אני צריך להתעשת על עצמי. בוא נשבור את זה. כן, אפשר. מה, זה היה בטוח שם? כן, פה על הדלת. תראה. הרג אותי, מסר, אל תלך לשם. או שאתה רוצה ללכת לשם, אבל לא, אבא יעשה קופי, הוא יחזור ישר. זה כאילו... כן. צריך לעשות להם פוקים, צריך לעשות להם פוקים ולקחת כאילו כמה שיותר... צריך להם פוק. לא, אין לנו, אין לנו איך, אין לנו איך. הרבה זמן, או, איך רשמתי, דום גו, כמו מפגר, לאבטר למעלה, הוא מילימטר מלימינג. כנראה שעוברים לנו את המיט, את ה... לא מיט, סליחה בוט, אבל כאילו אין לנו כל כך מה לעשות. אה, לא, הוא פרש. לא, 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 לא. טוב, הם הרסו לנו את הבוט, אבל... אני אנסה לשמור על העליון לפחות, כי אני רואה לא מי יודע מה הולך בשום מקום כרגע. טוב, יאללה, סבבה. אני אשאר בבוט לעשות סוף טיפה. סבבה. אוקיי, אני מול... אבטר דוחף אותי חזק. סתם לא, אני נכנס בזה, אני אפילו לא מנסה לברוח מהמכות שהוא מביא לי. עוד מעט לא סוכרים להילחם. בסדר, כל הפוש הזה הם בקושי דחפו אחד. אני רוצה לעוף מפה, אני רק רוצה לגמור את המאנה שלי, ואני מת, אני מת. אתה מת, כן. מה, בפצצה? מה פתאום? לא מבזבז את זה ככה סתם. צריך לתפוס כמה אנשים, לעשות קומבו יפה, גם ככה המצב שלנו על הפנים. ומעצבן אותי הטאלנט רמה 4. אוקיי. הם אולי עושים בוס? יכול להיות. לא, לא, הם לימינג, הולכים לזמבר את לימינג ראיתי. טוב, אני לוקח את זה. או, יופי, הרגו את ברייטווין. סבבה, מה? אני אלך רגע... תנקה את העמיד, אני אלך לעשות טוב. כן. החבר'ה שלנו מזמברים אותם, דוחפים ממש חזק. האמת זה הפוך, בדרך כלל שאתה נגד אבטר, אתה מוביל בהתחלה, כי אבטר רק יכול להיות למישהו על הראש, וזה קרה בדיוק הפוך. בגלל הדיסי שלי. טוב, עוד מעט תהיה טריביוט. איפה הם? אני לא רואה אותם במפה תקופה. בוא נתן להם פה איזה סכנה. אוי, שיט, הם עוד פעם. הם לקחו את ה... בסדר. טוב, אני הולך לעשות משהו אחר קצת. אני הולך להפציץ את כל המקום פה בטורנטים. אני אשים פה. עוד אחד פה. זה מעט אותם ב-25%. כן, אני יודע מה, אני יודע מה זה טוב. אוקיי, סבבה. אני אשים פה עוד אחד כזה.
ואני אכנס פה. איי איי איי. אוי, לאגים, לאגים איומים. לאגים איומים. דוקטור, תציל אותי. טוב, אוקיי. ATC, כנס! אני חייב לתת לה... פאק את. הם לקחו את זה, אבל כוסרבק. זהר, הכל שם מלא בזוהמה. הרסתי את זה. צריכים עוד פעם סעוק. אולי ננסה, לא יודע מה לעשות האמת. פשוט אני מרגיש כזה חסר אונים. זה רק סעוק. ברור. משהו אחר לעשות. לא, חשבתי אולי לקחת איזה בוס או משהו, אבל... אוי, וואלה, לא. למה? למה היא מתה? אפשר לפלח להם בוס, אבל כאילו, זה ממש מסוגן. בעיקר עם הוויז'ן הענקי שהם יכולים לשים עליך. ריינור לא פה. והם כנראה עוד מעט באים אליי. טוב, אני עף מפה. יש לי דמג' נוראי. הכל נוראי. סבבה. ATC לא עשה משפיט, נכון? אני אבדוק. לא, הוא לא עשה משפיט. רגע, כמה זמן יש לך? 13 שניות. אני בסדר. אני פשוט עם זה, אנשי פה קרב, אז כאילו כבר... טוב, בוא נתחיל לזרוק פה שטויות. טוב, יש להם פה זה, אז כאילו בוא ניתן להם להתבזבז את זה. כן. הוא עשה את זה על זה של... על מזויף, כן, לא, ממש. ממש לא טוב, ממש פית. אין לי זה! אין לי קומבו. חכה, אני רוצה לצאת ועוד מעט נחזור. מה הוא עושה? מה הוא עושה? הוא סתם חוטף דמג. מה אכפת לו? אתה הרופא, הוא לא... זה אמור, תגמרו, תגמרו אותם! תפסתי כמעט את כולם, כן. תפוס אותו, וואלה, תפסיקי לחסום, נבלה. לא משנה. תראה איפה האבטר! תראה איפה האבטר המזדיין! בסכום. רילי? אוי, לא, הוא הולך על השיטה של להראות את הקיפים שלנו. כן, אני שונא את הגרסה הזאת. יש לו מיול גם? יש לו מיול בכלל, חבל על הזמן. שונא את השיטה... לכו על הבוס, לא? כן. בואו נלך לבוס. אני בא. הוא פשוט כאילו חסר אונים בטים פייטים, אבל... זה היתרון שלנו. זה לא כזה חסר אונים, יש לו את הקופי המחורבן הזה, גם ממש מרגיז. אנחנו צריכים את ATC. טוב, אנחנו צריכים מישהו שיתנקר את זה ולא אני. אני לא יכול, אני לא בנוי לזה, אין לי טאלנט רביעי לזה. לא. סבבה. אני אלך טבע, אני... בוא ניקח. את זה. כן, תקחו את זה, אני אלך טבעי רגע. אוקיי, אני עף לשם, בטח יש שם 7,000 מוקשים בערך. כן, כנראה. אני אשתה מפה. שתי פצצות. שינו את הצורות של הציורים פה וזה מוציא אותי מדעתי, אני לא יודע מה אני לוקח. טוב, בואו, אני משחרר פה לייזר. תראה את הבטור עוד פעם. מינגלי הורקת אותו. טוב, מינגלי הרגה לנו את זה. טוב, מושפיט. אהו. איזה משפיט, אלוהים ישמור. איזה מכות יפות, מה אני אגיד לך? אחי, הם עשו את זה מאוחר מדי. ניקח את הבוס? הם רואים אותנו. לא משנה. אני שם אותם בכוונה, במרחק כזה. הוא ינסה לעשות לנו הפרדה ולגמור אותנו, אבל הוא ימות. אבטר עדיין מת. וואו, מישהו צועק שם אצלך? כן, אני צריך... בגלל זה אני שם על פושט טוק. הבנתי, אבטר בטח ידחוף עוד פעם את אותו קיפ, אז צריך להיות מוכנים שם. יואו, רק אמרתי את זה ואני רואה אותו למטה. אופס. הוא למטה. טוב, יהיה לנו את זה, אני רוצה לראות את האבטר דוחף עכשיו. אתה
אתם נשארים שם? נראה לי כן. אבטר בטח ירגיז אותי קצת. טוב, אבטר ירגיז אותי הרבה. מה הוא עשה? הוא ישים את החצ'קונים האלה לרצפה, אני לא בטוח. את הפצצות שלו. אוקיי, טוב. אפשר לצאת עליו פשוט. אוקיי, פוצצנו קיפ שם או שעדיין לא? אנחנו עומדים, כן. אוקיי. אני הולך למטה לפוצץ אותו. אני לא יודע איך אתם נשארים שם כבר שנה ואתם הורגים פשוט את כולם. אנחנו פשוט כאילו הם היו גרידים, הם היו... תראה, עשיתי עליו קומבו שלם, אבל הוא קיבל יותר מדי באפים. אני צריך מה זה עזרה? לא, אני לא צריך, שיקרתי. אני בסדר גמור. עשיתי עליו קומבו שלם, אבל... אנחנו אולי נוריד תמיד גם. כן, אנחנו הורדנו גם תמיד. פשוט חזרנו למשחק. כן, לא, זה... אני קיוויתי שזה יקרה ככה, אבל לא הייתי בטוח. הקיפ שלנו פה מאוד חלש, ואבטר זה, אז אני מנסה... הנה, תראה. ראית? אבטר שם שם זה. כן, את האחר הזה. שומע את אבטר הזה. הוא הולך להשתגע עוד פעם שם. אנחנו צריכים פשוט לחכות. שמת עוד טורט, אני רואה. כן, למקרה ואני שם עוד אחד בצד השני. אתה רוצה להשתגע עוד פעם בטורט? טוב, אני הולך לפה. היה שם פצצות, אז הוא תכנן. אוקיי, הוא הלך לי הטורנט מלמעלה. ואיזה משחק מפגר, נו, עכשיו אני אשב פה דוגר על הביצים. איזה אבטור זה. אתה יודע מה? אני אשים את זה במרחק טיפה אחרת. אה, הוא יראה את הטורנט בעצם. אפשר לתפוס אותם שם. לא, הם למטה. יש לי קומבו עוד שנייה. יש לי 12 שניות. אם תסי, אם תסי, תן פה את המושפיט של החיים שלו. בוא נצטרך את זה. אוי! פספסתי כפתור, לא משנה. אתה יודע מה? זה לא נגמר. עכשיו זה נגמר. אני לחצתי משום מה על W ונתקע לי על W ואני מוצא את עצמי כאילו טועם כלום. אני כזה אבל רציתי לעשות קומבו. אתה יודע, לא עבד לי. לכו לקור. אבטיר בגן. אבטיר נותן סלאפים. או. תראה, האבנים יהרגו אותו, תראה. אה, לא, זה לא זורק עליו. אני ארוג אותו. אני לא מרגיש שעשיתי כלום במשחק הזה וניצחנו. כאילו... הדיסי הזה דפק אותי לגמרי. תן שם איזה דנס על הקור. אה, לא, לא משנה. לא, אני חייב לתת, אני חייב... כן. ו... כן. יאללה. פעם באה אני אלך משחק שלם, זה יהיה אותו דבר, נראה לי. למרות שעשיתי איזה קומבו וחצי יפים כאלה בסוף, אבל לא מושלם. סבבה. כן. בוא'נה, כמה... לקחתי את הברייטווינג באילים. כן. 97, נחמד. טוב, אתה חייב לעוף. כן, אני ב-9 אמור להיות שם, אני רק יראה פחות או יותר את הטאלנטים שלי, בלי רצוני. הטאלנט הראשון הוא סבבה, כאילו, רציתי אותו. הטאלנט השני, מעולם לא התכוונתי לקחת אותו. הטאלנט השני, נראה לי שיש לו אחוזים ממש גרועים באוסלוג. כאילו, אני... זה פשוט יוזלס, כאילו, אתה, יש סיכוי שאתה תוציא מנה, אבל כאילו, מה הסיכוי שאתה תהיה בליין כל כך הרבה זמן בשביל להוציא מנה? כן, לא, אני בדרך כלל לוקח את הדבר הזה שהבייסיק הטאק שלי מביא בשנייה וחצי פחות טורנטים, ואז אני שם איזה 5 טורנטים על הרצפה.
אתה יודע, ואז אי אפשר לזוז שמה, כן, ואתה, אני שם פצצה, את הפצצה הגדולה, אני מתכוון את ה-E, כאילו אני לוחץ E, R, E, ואז סדום ועמורה מה שקורה שם, אבל ברגע שזה הלך לי כזה, לא משנה עדיין, עדיין. לא נורא, פשוט היה לנו אולט טוב שלך וזה פשוט סיים את המשחק. כן, יאללה, תודה שצפיתם, ביי ביי.